כי יכרית אדוני אלוהיך את הגויים אשר אתה בא שמה לרשת אותם מפניך וירשת אותם וישבת בארצם הישמר לך פן תנקש אחריהם אחרי הישמדם מפניך ופן תדרוש אלוהיהם לאמור איך יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם ואעשה כן גם אני לא תעשה כן לאדוני אלוהיך כי כל תועבת אדוני אשר שנא עשו לאלוהיהם כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו תשמרו לעשות לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. דוזיאם מונטה. יקום בקרבך נביא וחולם חלום ונתן אליך אות ומופת ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור נלך אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ונעבדם לא תשמע אל דברי הנביא ההוא או אל חולם החלום ההוא כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם לדעת הישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבביכם ובכל נפשכם אחרי אדוני אלוהיכם תלכו ואותו תיראו ואת מצוותיו תשמורו ובקולו תשמעו ואותו תעבודו ובו תדבקון. והנביא ההוא, או חולם החלום ההוא, יומת כי דיבר שרה על אדוני אלוהיכם המוציא אתכם מארץ מצרים והפודך מבית עבדים להדיחך מן הדרך אשר ציווך אדוני אלוהיך ללכת בה וביארת הרע מקרבך. Troisième montée de Hepcal qu'on va diviser en 2x3, donc première partie de la troisième montée. כי יסיתך אחיך ובן אימך ובנך וביתך או אשת חיקך או ריחה אשר כנפשך בסתר למור נלך ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך מאלוהי העמים אשר סביבותיכם הקרובים אליך או הרחוקים ממך מקצה הארץ ועד קצה הארץ לא תובלו ולא תשמע אליו, ולא תחוס עיניך עליו, ולא תחמול ולא תחסה עליו. Quatrième montée, qui est la fin de la troisième montée de Hepcal, bref, quatrième montée pour nous. כי הרוג תהרגנו,
ידך תהיה בו וראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה. הושכל טוב האבנים ומת כי ביקש להדיחך מעל אדוני אלוהיך המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, וכל ישראל ישמעו ויראון ולא יוסיפו לעשות כדבר הרע הזה בקרבך. Et voilà, bonne étude à vous, bon partage, et j'ai hâte de vous entendre à la Teva. La lecture de la Torah appartient à toutes et tous. Bonne étude.